בוא נלך על הספירלה, ננסה לראות אם משם אפשר לבוא. מצד אחד אני אקח ספירלה כזאת, ומצד שני ספירלה קצת יותר קטנה, בואו נסובב אותה, או נלך אפילו להפוך אותה כאן, ונהפוך אותה רפלקט, שתהיה יפה. רגע, ובואו נסובב את זאת. נראה מה קרה לנו. עוד קצת נסובב, שאני רוצה שהפינות יהיו אחד כלפי השני. נהדר. שזה ילך לכאן, וזה, וכך יתקלקל, ייכנס עד הסוף. בואו נראה אם זה באמת הכיוון מעניין. גם כאן אפשר לשחק עם הצבעים כדי שנוכל לראות את ההשתנות. אז בואו נראה. אז אנחנו מסמנים את שתי הצורות אמרנו. נלך כאן לבלנד. אני חושב שהדאבל קליק. האפשרות של הסטפס הוכיחה את עצמה יותר טוב. צורה שכזאת, ואוקיי. זוכים רק מאיזה נקודה, טיק, אתה הולך לעשות לאיזה נקודה. אופה. קיבלנו כאן מעין איזה משקפת, משהו ככה מעניין. בהחלט אופציה מדהימה. נתחרט רגע, פעם נוספת. דאבל קליק, אמרנו 200 חלקים, 200 זה מוגזם, מספיק 50 חלקים. בוא ננסה לחשוב משהו משוגע. לא יודע מה יצא, מכאן לכאן. טוב, נראה לי באמת קצת השתגע. מכאן לכאן, מכאן לכאן, מכאן לכאן. וקיבלנו, ניקח את אחד הקווים החיצוניים כאן. אולי רק אותו, אנחנו נאבא קצת. הנה כאן בקווים, אנחנו יכולים לאבוד אותו קצת יותר רבה. בוא נראה אם זה. גם מעניין. איך הגשש שאומר, זה רעיון וזה רעיון. חבר'ה, לשחק, לשחק, לשחק. יש פה באמת כלים, sky's the limit.